שלום, שמי פרופסור דפנה פרן. אני מנהלת את היחידה לאשפוז יום ואת המרפאה לזאבת במכון הרומטולוגי במרכז הרפואי תל אביב. מחלת הזאבת היא מחלה דלקתית, אוטואימונית, והפעילות המערכת החיסונית משתבשת. דבר המוביל לייצור נוגדנים עצמיים המזהים את הגוף כזר. הנוגדנים עלולים לשקוע ברקמות של האיברים השונים ולגרום לדלקת. במחלה תיתכן מעורבות של מספר מערכות בגוף, כאשר השכיחות ביותר הן העור והמפרקים. מכלול התסמינים להופעת לופוס רחב למדי, וההסתמנות עשויה להיות מאוד שונה מחולה לחולה. אחד התסמינים השכיחים ביותר של לופוס הוא כאבי מפרקים, אבל במקרים מורכבים של המחלה תיתכן דלקת בכליות, בקרום הלב, בקרום הריאות או במוח. חלק מהחולים מפתחים קרישיות יתר אוטואימונית של הדם, מצב שעלול להוביל לפקקת ורידים, התקפי לב, שבץ מוחי והפלות חוזרות בקרב נשים בגיל הפוריות. אין בדיקת מעבדה בודדת שמגלה שאדם לוקה בלופוס. ההבחנה מבוססת על מכלול של ממצאים קליניים ומעבדתיים ומתבצעת לאורך זמן עם הופעת תסמיני המחלה והתפתחותה. מכיוון שמדובר במחלה רב-מערכתית, הטיפול דורש התייחסות רפואית רב-תחומית. במכון הרומטולוגי באיכילוב הקמנו מרפאות משולבות, בהן הרופאים המומחים בתחומים השונים מקבלים החלטות טיפוליות משותפות. מטרת הטיפול היא להשיג הפוגה בפעילות הדלקתית של המחלה ולמנוע התלקחות שלה. הטיפול התרופתי מותאם באופן אישי לכל חולה בהתאם לחומרת המחלה ולמערכת או האיבר המעורב. לופוס היא מחלה כרונית והיא דורשת מעקב. גם אם התסמינים נעלמו בעקבות הטיפול, מדובר בדרך כלל בהפוגה, וללא המשך טיפול במעקב, המחלה עלולה להתלקח. חשוב לדעת, אנשים שחולים בלופוס מנהלים חיים עשירים ומלאים תוך טיפול השולט בפעילות המחלה.